אנחנו, ברוך השם, גמרנו את הפילוסוף, תרתי משמע, אני מקווה שגמרנו את הנוצרי, שבע משמע, ואת המוסלמי גם כן טיפלנו בו לא רע, בסך הכל. ואנחנו עכשיו נמצאים אחרי שמלך כוזר בעצם שומע, אני מזכיר עוד פעם, רק במעטפת. מלך כוזר הוא אדם גוי, הוא גוי. אבל הוא גוי, הוא גוי עם, עם חשיבה ישרה. והוא מבין, והוא מבין שלא יכול להיות עולם של חלומות טובים, של רצונות טובים, אבל שאין בו גם מעשים. והוא גם מבין עוד דבר, שלך המעשה הכי טוב יהיה ללכת עכשיו לשיעור, והמעשה הכי טוב בשבילי עכשיו יהיה ללכת לכתוב קלמנטינות. האם יש לנו איזושהי הגדרה של מעשה טוב ולא טוב? במקרה אני אתן לך שני מעשים טובים, אבל מישהו אחר יבוא ויגיד, השכנה שלי צעקה, המעשה הטוב שלי יהיה לבוא לדפוק בדלת, תפתח דלת את השתי סירות, תגיד לה מכאן מעכשיו שקט וללכת. זה המעשה הטוב שלי. לפי איזה כללים? לפי הכללים שלי. בן אדם, מה לא קרה דבר כזה? אני נסעתי, הייתי באיזשהו מקום שהיה התקהלות מאוד גדולה בירושלים. היה לחץ על האוטובוסים, חבר'ה וזה, פתאום אני רואה מישהו שולף אקדח, יורה, טח, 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 שלוש שניות לאוויר. ואז נהיה שקט, ואז הוא עלה לאוטובוס. אמרו לו, תגיד, מה קרה לך, מה? תבין את ה... הוא אומר, יריתי לאוויר, היה כזה בלגן, היה כזה, היה לחץ, היה זה, ולא יכולתי לעלות את האוטובוס, יריתי, נהיה שקט, עליתי. קחו אותו לבית סוהר, כמובן. אז זה מעשה טוב או לא טוב? דבר, אחי, אתה הייתי הרבה זמן עליו? זה היה. אתה שלפת עליו? אני? ראית את זה בעיניי? בעיניי. אני חושב שאני אגדר, אמרתי, הוא הולך לראות פה על מישהו. אז אנחנו צריכים, אז אומר מלך כוזר, אני מחפש מעשים ישרים שהם לא מתעקמים מאדם לאדם, שהם מעשים ישרים. והוא מבין עוד דבר, שמעשה ישר כזה צריך להיות מעשה שהוא לא המצאת בן אדם. לא המצאת בן אדם. הנאצים, שהמציאו את כל הנימוסים היפים שבעולם, הם גם המציאו את כל הרוע של העולם. כלומר, אי אפשר לסמוך על בן אדם שהוא יבוא ויגיד, זה הקו הישר. למה היום הוא קם על רגל שמאל, אז זה הקו הישר. מחר הוא יקום על רגל ימין, זה הקו הישר. לך תדע לאן זה ילך. כן. אז מה לגבי נגיד משנה ברורה או קיצור שולחן ערוך? קיצור שולחן ארוך, כי בן אדם אומר לנו בסופו של דבר, מה נכון? בן אדם, אתה צודק, בן אדם אומר, אבל אנחנו מאמינים שהכל, הכל, הכל מגיע מרוח הקודש. הכל, הכל, הכל מגיע מסיני, הכל מגיע מקו ישר מאוד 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 של החיים. כן. אבל מה הגדרה למעשה ישר? למה? למעשה ישר. במילים שלנו, תורה ומצוות. אין דיון אחר, אין דיון בזה. תורה ומצוות זה המעשה הישר. עכשיו, הוא שואל את הפילוסוף, אין לו תורה ומצוות. מה? תורה ומצוות זה צדיק? יהודי? יהודי? ההגדרה שלו היא צדיק. בסדר? ולפנים משורת הדין שלו זה חסיד. צדיק, בסדר, אבל צדיק, צדיק זה מי שמגיע, מי שלמד עד פרק י"א במסילת ישרים. ומקפיד על כל דבר, ברצינות, באחריות, עושה את זה, זורק את הרע, לוקח את הטוב, עושה את זה בזריזות, עושה את זה בנקיות, עושה את זה באהבה, עושה את זה בשמחה. ואז הוא מגיע למדרגת הצדיקות. לוקח זמן, אבל אז הוא מגיע לשם. חסיד זה מי שפורש גם ממה שמותר לו. זה לא נדרש, לא דורשים מכם להיות כאלה. זה מדרגה של יחידים, לא של אומה. בסדר? האומה היא צדיקה. בטח.
הוא בא, אז הוא בא לפילוסוף, אומר לו, תגיד, יש לך איזשהו מעשה? בשלוש מילים, אומר הפילוסוף, בדה לך דת. פירושו של דבר, תמציא מה שאתה רוצה. העיקר שזה ישרת אותך. תמציא מה שאתה רוצה. מה זה ישרת? שזה ישרת את זה שאתה תוכל לשבת ברוגע וללמוד. אם עוזר לך, אני פעם הייתי באיזושהי סיטואציה, סיפרתי לכם את זה, אני חושב, ואם לא, אני אספר לכם את זה עכשיו. פעם מישהו במכינה, באחד המחזורים, כיוון שיש הרבה מחזורים, עדיף שבכלל לדמיין על מה אני מדבר, רק אני אומר לכם שזה היה, לצערי הרב, זה היה. מישהו לקח סמים קלים, אבל לא יודע איך זה נקרא, זה... לא יודע. לקח אבל סמים. ועשינו אחריו מעקב וזה, ולא, החבר'ה לא ידעו, אנחנו ראינו את זה באיזשהו אופן, זיהינו את זה, קראתי לו, אמרתי לו, קודם כל אני רוצה להבין אותך. זה, תראה, זה דבר שאי אפשר, אתה צריך להתחיל דף חדש, אנחנו לא נתחיל, לא נזרוק את ה... לא נזרוק אותך ונודיע לכולם וזה, אף אחד לא ידע את זה לעולם, גם אתם לא יודעים מי זה. אתה תלך למקום אחר, ישאלו אותי, אני אגיד לו דברים טובים וזה, אבל אני רוצה לשאול אותך, מה זה הדבר הזה? אומר לי, אתה לא מבין. לא, תדע לך, כשאני לוקח סמים, אני לומד יותר טוב. ורציתי ללמוד יותר טוב, יותר מרוכז, אני יותר בהתלהבות, אני יותר בשמחה, אני יותר בכוחות. כן, אז זה בדיוק ה... זה בדל החדת. זה בדל החדת. אתה ממציא לך איזושהי המצאה, אומר, זה משרת אותי למטרה שלי, ולא משנה שבדרך אתה עכשיו עושה דבר שהוא קטסטרופה. מזרחי, אולי, גם נגד אמריקאים, אפילו כמו בהודו, סיני, דת, דתיים שלהם. שמה? שכמו הנשמיות של הסמים. יש שם המון סמים, בטח. אבל בדרך דתית. דרך דתית. כן. זה לא כל כך גדול. לעבודה זרה, אמרתי לך, העבודה זרה, בגלל שהיא לא יודעת איך להתרומם מהמציאות, מה היא עושה למציאות, מקדשת אותה, היא לא משנה את המציאות, היא משאירה את המציאות איפה שהיא, רק היא אומרת סמים קדוש, זנות קדוש, פרה, חיות קדוש, ועוד כל מיני דברים נוראים קדוש, עד כדי הקרבת הבן למולך, קדוש. כלומר, מה נעשה עם היצרים האלה? נקדש אותם. אנחנו גם אומרים לקדש, המילים באו מאצלנו, גם אנחנו אומרים לקדש אותם. אבל אצלנו לקדש אותם זה לשנות את המציאות. אתה צודק, זה לשנות אותם. אבל הוא לוקח את המציאות ואומר, המציאות היא מציאות. עכשיו, איך אני חי איתה? אנחנו אומרים, אין מציאות. איך אני חי וקובע מציאות חדשה. זה יהודי. כן. אבל מה שאני אגיד לסמים, שזה בדיר לך, ואתה יכול להיות אותו דבר גם על הסיגריות. שיש בן אדם שלא יכול, בלי סיגריה הוא לא יכול להתרכז, הוא יהיה כל הזמן בלחץ ובסטרס. אז זה גם בדיר לך דעת. קודם כל, זה גם בדיר לך דעת. אז זה לא באותה רמה. מי שמכור לסיגריות, זה נורא. מי שמכור לאלכוהול, זה נורא. מי שמכור לסמים זה נורא מאוד, כי זה... לא בגלל שזה לא חוקי. סיגריה זה לא חוקי. כמו את הכוח שלך, את ה... אבל גם היה לכל עושה את התופעה. סמים משנים לך את הכימיה של הראש. נכון, גם אלכוהול עושה את זה. אתם יודעים שאני... אל תחשבו שאלכוהול זה סיפור ארוך במדינה הזאת. אני בגיל שלכם, לא בגיל שלכם, גם 7 שנים אחריכם, המקום שהייתי הולך במרכאות לבלות בו, לא היה מושג כזה.
מי בכלל היה מעיז להגיד פעם? לא דתיים חילוניים, מי היה מעיז להגיד את המילה הזאת? מה היום אומרים? היום, היה בתי, בתי קפה, בתי. מה זה בתי? בתי. בעין כרם, בכל מיני שכונות כאלה מאוד מאוד מיוחדות בירושלים. היית נכנס לאיזשהו מקום, יושב שם על שטיחים, יושב שם על הזה, שקט שקט. מגישים לך טטי-בטי, טטי-טטי, כזה כל מיני טטי וכל מיני סוגים, אתה שותה, נהנה וזה. וגמרת והלכת, זהו. יושב עם... הייתי עם אשתי, הייתי לוקח למקומות כאלה, זה ככה נחמד, יפה, אבל לא... מאוד עדין. לא, פעם לא היה פאבים? לא היה. אז איך זה בסרטים אמריקאים יש? בסרטים, אנחנו, תשמע, אני בגיל 20, 21, הגעתי לארצות הברית, הייתי בהלם. פעם ראשונה, באמת, פעם ראשונה בחיים שלי, שראיתי על המדפים אין סוף בירות שחורות. לא שחורות, סליחה, לא. שחורות יש בארץ, שם יש שחורות. יש אולי בצבע, אבל לא בטעם. וכל המשקרות, ואני רואה חבר'ה מסתובבים עם מין קופסאות, עם מין שקיות כאלה שמכסות. לא הבנתי, באמת, אני אומר לכם, אני ירושלמי פרובינציונל, לא מבין דברים כאלה. אמרתי לחברים שלי, למה מסתובבים, למה מכסים את הבקבוק? מה הבעיה לשתות בקבוק? מסתכל עליי חברים, אתה לא מבין מה זה? הם שותים אלכוהול, כאילו נפלנו מהירח. זה השתנה, זה השתנה. עכשיו זה חוקי, אפשר כמו למחוב סמים ברוב המ... לבארצות הבריטית. כן. ארצות הבריטית. יש מדינה לזה. מריחואנה. לא, הוא לא חוקי. כן, זה חוקי ברוב הארצות הבריטית. בארצות הבריטית. גם בארצות הבריטית. חלק. על זה נאמר, רבי יוסף, על זה נאמר, If you can't force them, join them. בדיוק על זה זה נאמר. אני לא מסכים. לא, לא אמרתי שאתה מסכים. אני רק מתאר לך עוד, אני מתאר לך בדיוק דוגמה, בדיוק דוגמה, אתה נותן לי עוד דוגמה, לזה שאתה לא יכול להתמודד עם זה, אז תהפוך את זה למשהו מותר. זה בדיוק עבודה זרה. לא, אני אומר שזה מעניין. אמרת או לפני 30 ערים שנה זה היה או כל העבורם, עכשיו יש מקומות שזה גם סמים שהם יכולים, שזה אפשר, וזה... נכון, ואני רק מסביר לך עכשיו מה מסתתר מאחרי זה. מה שמסתתר מאחרי זה זו ההבנה שאי אפשר להתמודד עם זה, אז נהפוך את זה ללגיטימי. הנה, למשל פה בבית מדרש. אנחנו, מה שעברנו בשבועיים האחרונים, שזה לדעתי, לא משנה לי התוצאות, משנה לי זה שאנחנו כחבורה עברנו את זה. הלכנו אל הדבר הכי טריוויאלי, הכי פשוט, שנמצא לכל אחד בכיס שלו, שזה חלק מהתרבות שלו, קוראים לזה הסמארטפון. ואמרנו, בואו נחשוב אחרת. והצלחנו... לא אומר בה בפועל של כל אחד. הצלחנו בחשיבה לגרום לנו כחבורה לחשוב אחרת. ככה צריך להיות. לך תגיד את זה, אני יודע מה, באיזשהו תיכון חילוני או משהו כזה, תגיד דבר כזה. שימו אותך למפגר, שנחת מהירח. ילדים היום בכיתה ב' כבר יש להם סמארטפונים. כיתה ב'. א', כן, אני יודע, יש לי נכדים שיודעים, הוא לא בגן חובה עדיין, הוא יודע לתפעל את הפלאפון. אני לא נותן לו, את שלי אני לא נותן לו. אומר, סבא רק משחק, רק זה, אמרתי לו, חביבי, אצלי, אצל סבא, אין פלאפונים. הוא נראה, הוא לא סובל אותי. אמרתי לו, אין, קבל, אתה רוצה ממסק, אתה רוצה זה, אתה רוצה שיקח אותך, אני אתן לך סיבוב על האופנוע, אתה רוצה לשתות תה? בבקשה. סיבוב על המסור. אני רוצה להגיד לכם זה שאדם נורמלי, ותזכרו, זאת המטרה של ספר הכוזרי, להפגיש אותנו עם אדם נורמלי, גוי, בכוונה גוי, נורמלי אבל, נורמלי שבא ואומר, אני לא רוצה עכשיו
להימשך לכל מיני מקומות, אני רוצה להיות, באמת לשמור על ישרות, ואני מבין שהישרות היא צריכה להיות ישרה. היא לא צריכה לשנות. למשל, אתן לכם עוד דוגמה. היה אחד, קראו לו אבי נתן. לא יודע אם שמעתם את השם הזה. אבי נתן, נפטר מן העולם, היה יהודי, יהודי טוב, חילוני, יהודי עם קצת כסף, שמאלן ללא תקנה, אבל זה בסוגריים, אבל אידיאליסט. הבן אדם לפני אולי 30 שנה, משהו כזה, לפני 30 שנה היה אסור לדבר עם נציג של אש"ף. מי שדיבר עם נציג של אש"ף, של הרשות הפלסטינית, ישר מוצאים אותו לבית סוהר. דיבר! טוב, הוא היה בעד זה שיהיה שיח עם הפלסטינים, והוא הבין שעם אש"ף צריך לדבר, אז הוא היה למטוס פרטי, היה נוסע עם המטוס לאלג'יר, אני יודע, לטוניסיה, לכל מיני מקומות, היה נפגש שם עם נציגים של אש"ף, עוזר חזרה לארץ, בית סוהר. ישר לבית סוהר, שמים אותו חודש, חודשיים בית סוהר, יוצא, לוקח את המטוס, נוסע לדבר עם אש"ף. חוזר, בית סוהר. מי ניצח? הבן אדם, אז הקו הישר שלנו היה, לא מדברים עם ארגון טרור שקוראים לו אש"ף. עד שבא מישהו ואמר, אם אויבים עושים שלום, לא אם אוהבים עושים שלום, הוא האויב, נעשה איתו שלום. אחר מה ראש ממשלה בישראל, והלך ועשה שלום, ויצא שערפאת, הרוצח הנתעב, מהנתעבים ביותר בהיסטוריה, קיבל פרס נובל לשלום, ועוד שני יהודים שמגיע להם. זה שמעון פרס ויצחק רבין, זכרם לברכה. אתם רואים, כשאתה... איך הכל זז, איך הכל זז, לאט לאט לאט. מה שהיה פעם מחוץ לתחום, לאט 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 נהפך להיות ממש התחום. ממש מה שמותר. היום לא מדברים עם חמאס. מי לא מדבר עם אש"ף היום? אני לא מדבר, אבל מי לא מדבר איתו? מדינת ישראל מדברת ועשתה איתם שלום והכל הכל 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 והסכמים ואוסלו והסכם וואי ו... הם לא רוצים לדבר איתנו. עכשיו הם לא רוצים לדבר איתנו, נכון. ברוך השם שגם הקדוש ברוך הוא פועל, לא רק אנחנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל. נראה לי, תדבר לי מהמדס אתמול, ככה חול פה בריאות. זה לא עובר לי, פשוט תקוע לי פה כמו איזה חבילה. בסדר. בסדר, אז מה שאני אומר זה שאדם נורמלי בא ואומר, אני רוצה לראות קווים ישרים בחיים שלי. אנחנו חברים, אנחנו מאז מעמד הר סיני, מאז יציאת מצרים, שקיבלנו את מצוות קידוש החודש וקיבלנו סטנדרטים של מוסר, לא זזנו מהם מילימטר, חברים. 3,330 שנה. לא זזנו מילימטר משם. אין דבר כזה בהיסטוריה. אין. הנוצרים... טוב, תכף אני... תמיד כדאי להגיד עליהם עוד איזה מילה. אבל באמת, אין דבר כזה בהיסטוריה. מי שמר על הקו הישר הזה שלו? זה השם שלנו דרך אגב. ישראל, ישר עם אל. זה השם שלנו. ואת זה הכוזרי, לאט לאט לאט, הוא קודם כל בתחושה הפנימית שלו אומר, יש דבר כזה? פילוסוף, בדלך הדת ופנים העיניים, נוצרי, במובן של המעשים, הוא אומר, אין לי מעשים, תהיה אדם טוב, רק אל תעשה רע לאף אחד, אין לי מעשים מדויקים, מה זה תהיה אדם טוב? אז הנוצרי, אז ישו אמר מה זה להיות אדם טוב.
אבל לדעתי, על ידי איך שהוא גמר להגיד את זה, הוא התפקע מצחוק עד היום, הוא צוחק בקבר שלו עם מה שהוא אמר. והוא קבור, לא לדאוג, הוא קבור, יש נשיאת הקבר. הוא אלוהים קבור. אז ישו אמר, נותנים לך סתירה, איך תהיה אדם טוב? נותנים לך סתירה, תשיט על לחי השנייה. יפה. תראו לי גוי אחד שנתנו לו סתירה והגיש את הלחי השנייה. לוקחים לך את החולצה, תן את חלוקך. ככה המילים של הברית החדשה. לוקחים את חלוקך, תן את חולצתך. הפוך. מי עשה את זה? מי לעם הזה עשה את זה? תראו לי גוי אחד, נוצרי אחד שככה יכנס לעם, בחיים שלו בעולם. אז אומר הכוזרי, מה אתה מדבר? אתה מדבר לא לעניין. זה לא מעשה טוב. זה לא מעשה ישר. זה לא מעשה שאפשר לשמור עליו. זה המצאה שכל אחד ימציא מה בראש שלו. אחד יגיד זה טוב, אחד יגיד זה טוב, אחד יגיד נכון, ככה זה הנצרות. ככה זה הנצרות. היא באמת, דרך אגב, שיהיה לכם ברור, הנצרות לא מחייבת לעשות כלום. ומאוד כל מיני סיבות. שדיברנו עליהם של ערבוב בורא ונברא וכל הדף הראש של הנצרות זרקנו את זה והאסלאם האסלאם יותר מתקדם האסלאם זה כבר רענה באל אחד לאסלאם יש מעשים קצת, ראינו חמישה דברים שיש לו לאסלאם אז מה הבעיה באסלאם? זה שמה זה המעשה הזה? מה זה המעשה הזה? אם יש מעשה ישר אז הוא צריך לחצות את כל המציאות? כן, נכון? כלומר, אם אתה פה לא תאכל בשר ולא תשתה יין ולא תנאף עם נשים וזה הקו הישר שלך האם אתה תעשה, האם זה ימשיך להיות לך לעולם? אומר המוסלמי? לא. כל מה שחלמת ולא היה לך פה, תקבל בעולם הבא. אז מה המעשה? אז מה המשמעות של המעשה? נזרות, איך? תעבוד, תגף מעולם. לא בדיוק, תנסו להגיד, זה לא להסתגר, המוסלמי לא אומר להסתגף מעולם, אל תדאג. לא משנה מה תעשה, אז מה, אז מה, אז בשביל מה מעשים פה? חיית דיבוקים. מסגרת לשמור עליך, אין לזה משמעות, זה מסגרת שבאה לשמור עליך, כלומר, אנחנו מזהים את האדם שהוא חיית טרף, אנחנו מזהים אותו שהוא איזה, אז אנחנו ניתן לו כל מיני חוקים וכללים שאיתם הוא יחיה בתוך העולם. זה לא אומר, זה לא ישר, אבל זה ישר, תגידו לי, זה ישר לקחת לצורף, צורף שכל העבודה שלו זה שתי האצבעות האלה, והוא לקח 2 גרם זהב וגנב אותם, לקחת לו ולחתוך לו את היד הזאת? 2 גרם זהב לקחת? תחזיר 4 גרם. אבל לקחת, לחתוך לו את היד, מה זה? זה כל העבודה שלו, זה כל החיים שלו. הוא בן 30, כל 50 שנה הבאות. זה ישר? אומר המוסלמי, ישר. למה זה ישר? כי אני לא מחפש ישר. אני מחפש מסגרת שתשמור שלא כל אחד יערוג את השני. וואלה. אז תגיד, מה אתה מחפש? הבנו. לא, לך לערב הסעודית, רק אל תגנוב שם שום דבר. לא, בעזה וכל... בעזה לא מוצאים את היד, תשים את הראש. נו, זה נימן, בטעד. הבנתי, אוקיי. אתה יכול להגיד אותו דבר? בטח. ודאש רצה את כל זה להחזיר חזרה. וגם אחרי שאין לו טעם לחיות, בית דין שהיה הורג 1 ל-70 שנה, היה נקרא בית דין קטנית. 1 ל-70 שנה אנחנו לא יודעים על מישהו שנהרג מזה. אתה יודע למה?
כי באים אומרים לך גבולות גזרה. באים אומרים לך, תשמע, בחדר הזה מותר לך לשחק כדורגל, מחוץ לחדר הזה אסור לך. אז הגדירו לך מה מותר ואמרו לך מה אסור. ככה אומרים להם. שם המוסלמים הגדירו מותר ומה אסור. לא, המוסלמים כן, הם אמרו מותר ומה אסור, אבל הם לא אמרו את זה מהסיבה שפה זה מותר. הם אמרו, אתה נמצא בעולם של אנדרנמוסיה, בעולם שיש בו בלגן, בעולם שיש בו רוע, גם אנחנו רואים את הדבר כזה. אמרתי, המוסלמים יותר מתקדמים, גם אנחנו רואים את הדבר הזה. אבל בסוף בסוף, בכדי להתמודד עם היצר הערבי, אנחנו נקבע חוקים שישמרו עלינו מהיצר הזה. מה אתה לא מבין? זה לא אמת. זה לא אמת החוקים האלה. זה לא אמת. החוקים האלה הם רק חוקים שנועדו לאפשר לנו חיים נורמליים. אבל האם זה מעשה ישר? אני שואל אותך, זה מעשה ישר לחתוך את היד? לא. אתה שואל אותי, זה גם לא מעשה ישר לגרום למישהו שיהרג בסקילה, נכון? נכון. היום מישהו ימות בסקילה? לא. למה? כי זה לא ישר. כי היום זה לא ישר. למה זה לא ישר? כי אתה לא מבין מה זה שבת. אתה שאתה שומר שבת, אתה לא מבין מה זה שבת. ודאי שחילוני לא מבין מה זה שבת. אז ודאי וודאי שכשהוא יצטרך אם הוא לא מבין מה זה שבת והוא מחלל אותה, אז הוא לא מבין מה זה הקו הישר. לא נחתוך לו את היד, לא נערוג אותו, נגיד לו, תיזהר, אסור. יהיה בדי, נגיד לו, תיזהר, אסור. לא יגידו לו יותר מזה. אבל בינתיים אין לנו את היכולת להסביר את זה לעם ישראל. אז אין מושג כזה בכלל של קו ישר במובן הזה של גבולות גזרה. ככה זה אצלנו. רב, רוצים לקדם חוק מוות למחבלים? מה? רוצים לקדם חוק מוות למחבלים? ויפה שעה אחת קודם. נו, אז איך זה מתאים למה? מחבלים. הוא רוצה להרוג אותך. אתה יודע כמה מחבלים ששוחררו בעסקת ג'יבריל? לא, לא, אבל אני זוכר נתונים. כמה מחבלים ששוחררו בעסקת גלעד שליט? כמה מהם חזרו והרגו? הרבה מאוד. מאות. שחררו 1,000? מאות. חזרו והרגו. והיום, אני יודע, לא יודע איך קוראים לו היום ראש החמאס בעזה? נועה. אני אהיה. לא, אני אהיה. אבל הוא מבנה בחלקים. הוא היה בכלא הישראלי והשתחרר. מוחמד דף גם היה בכלא. אבל מה אתה חושב את המסגרת ואנחנו מסגרים את זה? אנחנו צריכים לדעת שיש מקום שבו בן אדם אומר, אני כבר לא יכול להיות בעולם הזה. כבן אדם רוצח, הוא בא ואומר, אני כבר לא שייך לעולם הזה. מחבל שהלך ופוצץ, הלך ושם מטען חבלה באוטובוס והרג, ואני ראיתי בעיניים, לצערי הרב, אוטובוסים כאלה, 30, 40 הרוגים. ואחרי זה כל המשפחה שלו עושה לו שמחה וססון, והוא חוזר גיבור, והוא מקבל משכורת, וזה מה אנחנו ניתן, אנחנו פשוט עוזרים לדבר עבירה בזה. לא אומר, אלה הכללים, זה מה שמדינת ישראל אומרת, אני מכבד את זה לגמרי. אבל אם שואלים אותי, ברור שזה ככה. אז יש את המסגרת, אבל לפעמים יש דברים שאפשר לתת במסגרת. זה לא מסגרת. אצלנו זה המעשה הישר. אצלנו זה לא מסגרת. המעשה הישר אומר שאם אתה נוהג בצורה שלא מאפשרת שתחיה בעולם הזה, אז צריך לסלק אותך מהעולם הזה. נכון? מחבל שמחזיק סכין ביד. הוא עוד לא עשה את הכלום. מחזיק את הסכין ביד וצועק אללה אכבר. ורץ. מה תעשה? מה, מותר לך לקחת אקדח ולשים לו 4 כדורים ולעצור אותו? לא. אם היית רואה סתם ערבי, היית עושה את זה? לא היית עושה את זה, למה? כי אולי הוא ישלוף סכין. לא יודע.
אבל אם הוא צועק עליו כבר ועד מסכים, ברור שיש לראות עליו. חובה לראות עליו. חובה לראות עליו. ואם אתה תעשה את זה, אז אתה פעלת על פי הקו הישר. אתה לא פעלת על פי קו עקום. הקו העקום הוא לעמוד בצד ולהגיד, יש לנו בוגר מהמכינה, וואלה, יצא לו טוב, הוא היה מפקד הצלפים של שלדג, לוחם בשלדג, בחור ברמה גבוהה ביותר. הגיע איזה טרקטוריסט לירושלים, ערבי, והתחיל להרוג, התחיל להיכנס מכוניות וזה. שפירה? לא, שפירה זה בגז הרב. אבל יש גם דוד שלו, הרגע אתם יכולים עם הטרקטור. היו שני טרקטורים. הבן אדם לא התבלבל, כולם ברחו, לא ידעו מה לעשות, הבן אדם לא התבלבל, רץ לטרקטור, פתח את הדלת, טוף טוף, ירה בו שתי עיריות והלך. זהו, אף אחד לא יודע שהוא עשה את זה. הלך. הוא טיפה. אה, הלך? הלך. אחרי זה מצאו אותו. לא, בטח, הוא לא ברח. לא עשה מזה עניין, לא עשה מזה עניין. הרג אותו, נגמר. השאיר לשאר את השאר. אני צריך לחנות הקרובה. מה עשית? לא, בדיוק הרגתי לחבר. תמשיך, כאילו. טוב. לאור זאת, חברים, לאור זאת אנחנו עוברים לפסקה י'. אמר הכוזרי, רואה אני בוודאי שאני מוכרח לשאול את היהודים. אני רואה שהנצרות מסתמכת על היהדות, האסלאם מסתמך על היהדות. אני רואה שאני חש, וזאת התחושה הפנימית שלו, אני חש שביהדות יש משהו מיוחד. היהדות זאת ההוכחה שיש אלוה בארץ. בסדר? מה פירוש המילים האלה, שיש אלוה בארץ? תתרגמו לי את זה לשפה דתית. מה זה שיש אלוה בארץ? יש משהו בעולם הזה, זה לא סתם, יש משהו פרטי. זה נכון מה שאתם רואים. מה הכוונה? לא רק יש בשמיים. מה הכוונה שזה גם במציאות? יש קשר. יפה. שמעתם דניאל אומר? צריך לדייק. אם יש אלוה בארץ, פירושו של דבר שהאלוקים נפגש איתנו במציאות. הקו הישר נפגש איתנו במציאות. פירושו של דבר, מעשים אלוקים. הנוצרי בא ואומר, אין דבר כזה. המוסלמי בא ואומר, יש דבר כזה, קצת, אבל הוא לא קשור למעשה האלוקי, זה כאילו אנחנו מסתדרים בינינו. והוא רואה שהם מסתמכים, הם לקחו את היהדות והוציאו ממנה את העיקר ומשכו כל אחד משך לכיוון שלו חלק מהיהדות. הוא מבין את הדבר הזה, הוא אומר אין ברירה, אני מבין שיש אומה שהכותרת שלה היא אתם עדיי, אתם עדיי. נאום השם, הוא לא יודע את מה שאני אומר, הכוזרי, אבל הוא ידע את זה בהמשך, אז בינתיים אני אומר לו משהו, עוד מעט ידע. הוא אומר, זאת האומה. זאת האומה, זאת האומה הישראלית. אתם עדיי. זה מי שאתם. יש בעומר החיים שלכם, במעשים שלכם, במוסר שלכם, בהתנהגות שלכם, אתם מגלים דבר אחד. יש אלוקים בארץ. זה מה שאנחנו נפגשים, וזה מה שהכוזרי רוצה לראות. האם יכול להיות הפלא הלא יומן הזה שהאלוקים, האין סוף, נהפך להיות חלק מהסופי? איך זה יכול להיות? זה סותר את ההיגיון שהאינסוף יהיה בסופי. איפה זה מופיע? בברית. פתאום בכל העמים. אבל איפה זה מופיע? נכון, ברית מילה למשל.
ברית מילה למשל. איפה זה מופיע? איפה זה מופיע? איפה זה מופיע שהאינסוף נמצא בסופי? ישו. נבואה. ישו. ישו. כמה שהוא קבור. זה בעולם הזה. מה זה בעולם הזה? מה אתה מתכוון? איך? את הרוי? נביאים נגיד. נביאים, יפה, נביאים, התגלות, אבל בכל יהודי, בכל יהודי, נכון, אייל צודק, בכל יהודי יש נשמה. באומה, שכינה שורה באומה. הנה הוכחה שאלוקים נמצא בארץ. אומר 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 בעצם הכוזרי, עכשיו אני מבין מזה שעשיתי את כל הסבב הזה, אני עכשיו מבין מה אני מחפש. אני מחפש אלוקים בארץ, ואני מבין שכל המיליארד וחצי מוסלמים ומיליארד וחצי נוצרים רק מזייפים את האמת הזאת, שאני לא רציתי לשאול את היהודים בגלל שהם חלשלושים ומסכנים ובגלות וכולי וזה, אבל אני מבין ששם נמצא, שם נמצאת האמת. לכן אומר הכוזרי, רואה אני בוודאי, סיף יוד, שאני מוכרח לשאול את היהודים, לפי שהם שארית בני ישראל, כי אני רואה שהם הראיה שיש לאלוקים תורה בארץ. הבנתי, אני רואה את הדבר הזה, הבנתי שהכתובת, הכתובת לגילוי השם בעולם היא ישראל. דרך אגב, את מה שאמרתי עכשיו, יש ספר כארי התנסה של הרב... וואלה. ושם הוא מביא מכל העולם את מארק טוויין וניטשה וכל מיני שאומרים, אומרים את הדבר הזה. אומרים, יש אומה שיש לה גילוי אלוקי בארץ, קוראים לה האומה הישראלית. בסדר? יש לה, אמרתי פסוק אחד, יש עוד פסוק שמתחבר לפסוק הזה, זה בישעיהו, שני הפסוקים בישעיהו. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. בסדר חברים, זה גם, אתם רואים המשפט הזה, זה אנחנו עדים, אנחנו בחיינו מעידים שהקדוש ברוך הוא נמצא בארץ, ומי שחי ככה, מי שחי ככה, מוציא מן הכוח אל הפועל את התכונה האלוקית שנמצאת בו. זאת התכונה שלנו, זאת. אנחנו יודעים לעשות הרבה דברים, אבל זאת התכונה המיוחדת של עם ישראל, להודיע יש השם בעולם. איך זה קורה? איך זה קורה? איך אנחנו מודיעים? אנחנו הולכים ואומרים, חדש ברוך הוא, חדש ברוך הוא, תמונות, מה אנחנו עושים? במעשים. אנחנו, על ידי זה שאנחנו לומדי תורה ושומרי מצוות, מה מתגלה? מה מתגלה? השם צריך. איך? מה מתגלה? לא, לא הבנתי, מה מתגלה? מתגלה טוב, מתגלה מוסר, מתגלה צדק, מתגלה התיישרות, מתגלה אמת, מתגלה מסירות, וואו, מתגלה, הקדוש ברוך הוא מתגלה. ויש עוד דברים, אנחנו נראה עוד הרבה דברים, אבל ברובד שלנו עכשיו, זה העניין. אף זו יצר תהילים, ואני אספר הוא איך עם ישראל מספרים תהילת השם. וזה שאנחנו חיים על פי הדרך האלוקית. אתה עושה את זה? אתה חי על פי הדרך האלוקית? לא משנה שלפעמים נופלים בבוקר, קשה לך לקום, קשה לך זה, אתה שכח לברך, שכח להתברך. ניחא. אבל איפה אתה נמצא? האם אתה נמצא שם? האם אתה מבין שזה הייעוד שלך? שזה התפקיד שלך? שזו המשימה שלך? מצוין. ככל שאתה גם יותר נאמן לזה, אתה יותר נאמן לייעוד שלך. קודם כל תדע אותו. אז אומר הכוזרי, הבנתי, הבנתי מה הייעוד של העם הזה. תראו, זו הבנה מאוד עמוקה. הבנתי מה הייעוד של העם הזה. אני עכשיו רוצה שזה גם יסתדר לי
באוזן, בשכל שלי. כל זה עוד לפני שהוא בכלל פונה אליו, הוא מאמין בהם ישר. הוא, כן, כן, ותראו מה הוא שואל אותו. אחרי כן קרא לחבר מחברי היהודים, ושאל אותו על מה? על אמונתו. את המוסלמי הוא שואל על חוכמתו, את הנוצרי הוא שואל על חוכמתו, אבל כשהוא מגיע ליהודי הוא אומר, וואו, אני רואה כאן משהו חדש. אני רואה כאן מציאות של מי שחי, חי את הדברים שהוא אומר. המוסלמי אומר משהו ולא חי על פי זה. הנוצרי אומר משהו, מאוד לא חי על פי זה. אבל פה אני רואה מישהו, שאני רואה שהחיים שלו והדיבורים שלו זה אותו עניין. בסדר? ועדיין, הוא עדיין לא בדק את הדברים בעומק, בשכל. כל ספר הכוזרי יהיה לבדוק עכשיו את הדבר, לבדוק איך באמת התפיסה היהודית היא גילוי אלוקי בארץ, וזה מסתדר עם השכל. איך הדבר הזה קורה? בסדר. אז הוא אומר, אז פסקה י' א', הייתי אומר שהיא אחד, יש כאן, בכל המאמר הראשון, יש פסקה י' א', פסקה קפה, אבל י' א' היא אחת הפסקאות היסודיות ביותר, שיש בספר הכוזרי, היא לא מסובכת, אבל היא מאוד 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 מהפכנית, במובן של עם מה אנחנו מתעסקים. אומר המלך מרקוזר, אומר, אני רוצה לשמוע מה האמונה שלך. אני רוצה לשמוע בעצם מה זה הדת היהודית. איך מתחילים את העיר דת? איך התורה מתחילה אצלנו? בראשית ברא. אז אולי ככה, אז למה לא ככה להתחיל? בראשית ברא אלוקים את השמיים, תתחיל לעמוד, נגיד לו, בראשית ברא אלוקים את השמיים, את הארץ, בתימנית, וזה, נגיד לו, מה? יש הקדוש ברוך הוא בעולם, ברא את העולם, ברא את האדם, ברא את נוח, דרך אגב ככה מתחילה הנצרות, ככה מתחיל האסלאם, ברא את נוח, ברא את אברהם אבינו, ברא את עם ישראל, ועמד הר סיני, נתן להם תורה, למה לא? מה רע? זה נקרא תפיסה תיאולוגית, דתית. תראו איך הוא מתחיל. הוא בא ואומר, נראה שתי שורות, נסיים. בא ואומר, נקרא את הפסקה, הבא ואני אקרא אותה עוד פעם, אבל אני רק נקרא את העיקרון. אני מאמין באלוקי, לא העולם, לא באלוקים בורא עולם, אני מאמין באלוקי אברהם, אלוקי יצחק, ואלוקי יעקב. חלילה, מסתכל על כוזרי ואומר לו, תמיר, מה אתה מדבר? מה זה קשור אליי? מה זה אלוקי אברהם, יצחק ויעקב? למה אתה לא מדבר בשפה של אלוקי העולם, בורא עולם? המוציא את בני ישראל ממצרים, באותות ומופתים, חלקלם במדבר, ונותן להם את ארץ כנען, אחר שבירם את הים, והירדן, במופתים, שעולה משה בתורתו, וכו', נראה את זה בהמשך. בעצם, מה הוא בא ואומר כאן? מי זה האלוהים שאני מאמין בו? אלוהים שלנו. כלומר, אלוקי ישראל. זה אומר, אני מאמין באלוקי ישראל. אני לא אומר, מתוך זה שיש אלוקים בישראל, אני אומר גם יש אולי אלוקים, יש, לא אולי, יש גם אלוקים לעולם. אבל אני מאמין באלוקי ישראל. מבינים דרך אגב, מה זה עושה למלך כוזר? ואנחנו עוד נראה את הסוגיה הזאת באחת הפסקאות הקרובות. מלך כוזר אומר, וואו, זה אומר שאני לא שייך לזה. נכון, אתה לא שייך לזה. אנחנו מדברים על הגילוי האלוקי, אתה יודע מה זה? אתה יודע איך נפגשים בקדוש ברוך הוא? דרך הגילוי שלו בארץ, בעולם. ומה הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם? עם ישראל. זה המשפט הכי חזק של כל ספר הכוזרי. אנחנו נפגשים בגילוי האלוקי בעולם דרך עם ישראל. זה הלב. את זה נרחיב בפעם הבאה ונמשיך הלאה.